וואי, את חייבת לראות מה גיליתי. גיליתי משהו מטורף. מדבקות X39, מדבקה כזאת קטנה שאני שמה על העורף כל יום במשך 12 שעות, והיא פשוט עושה שינוי מטורף בגוף, פשוט מאזנת אותנו. עכשיו, יש לי מכשיר תדרים בקליניקה, עשיתי סריקה לפני חודש ועשיתי אחרי חודש, את חייבת לראות. תסתכלי את עמוד השדרה. עמוד השדרה הרי מראה לנו את כל מה שקורה לנו בגוף מבחינת האיברים. לפני חודש, ב-30 לתשיעי, הוא היה הכל תכלת, שזה אומר חוסר תפקוד רציני. אחרי חודש, ב-24 לעשירי, כמעט הכל ירוק. ירוק זה תקין. הכל וואו. פשוט השתנה בטירוף. ואני יכולה להגיד, באמת, קטע לרעה, לא שיניתי תזונה, לא שיניתי כלום. לא לקחתי שום דבר כמעט. הכל השתנה. את חייבת לראות עוד משהו מטורף. חיידקים, וירוסים ותולעים שיש לנו בגוף, בסדר? כל הזמן זה משתנה. הכל פה השתנה לגמרי. תסתכלי מה קורה מבחינת וירוסים. חצי נעלמו. אפילו הפפילומה, אם תראי פה, היא פשוט נעלמה. בסדר? זה חודש. יכול להיות כאילו? מה שעושה המדבקות פשוט מאזנות את הגוף וגורמות לתאי גזע שלנו פשוט לתקן את עצמנו, לתקן את התאים, ופשוט מטורף. את חייבת לראות פה. תסתכלי, תסתכלי, שינוי גיל ביולוגי. לפני חודש הייתי הבדל של 5 שנים. הגוף שלי היה זקן ב5 שנים. תוך חודש אני על שנה, וזה רק ההתחלה. הגוף רק התחיל לתקן את עצמו. חודש. רוצה לראות משהו וואו. מטורף אחר? תסתכלי. זה ימשיך ו... וואו. ויטמינים, לפני חודש הייתי במצב באמת גרוע מבחינה בריאותית, כל הוויטמינים שלי פשוט התכלו, הכל בצד שמאל, תראי הכל אדום, חוסר מטורף. תסתכלי בצד ימין, הכל ירוק כמעט. ולא שיניתי כלום בתזונה, לא לקחתי ויטמינים, לא לקחתי שום דבר, הכל, הגוף פשוט ספג את האוכל שלי. ויטמין A ו-D, D! איך עולה ויטמין D? כמעט בלי שמש, כמעט בלי לקחת תוסף תזונה, והוא עלה לגמרי. חייבת לראות את דנה, זה. זה מדהים. עוד דבר אחד מטורף אחרון. מתכות כבדות. את יודעת מה זה להוציא מתכות כבדות בתור נטורופטית? אני יודעת שנורא קשה להוציא מתכות כבדות מהגוף. תסתכלי לפני זה את הכמות שהייתה לי. 6 מתכות כבדות, בסדר? אני נטורופטית הרבה שנים. יש מתכות כבדות מכל מקום. תסתכלי אחרי המדבקות של חודש, יש פה 2. נשארו 2 מתכות בעודף בגוף. זה מטורף, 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 מטורף. תשמעו, אם גם אתם רוצים ממש לנסות את המדבקות האלה, להבין עד כמה זה עושה עבודה מטורפת, אני פה, באמת, אני פה לייעץ לכם, לעשות עבודה איתכם. אתם יכולים ליצור קשר עם הפרטים למטה. אני הייתי בשוק, ואני נטורופטית הרבה שנים. אני רואה תוצאות יפות, חודשיים, 3, בחודש יכול להיות תוצאות לא כאלה, אבל עם שינוי תזונתי. אני פה רציתי להוכיח משהו אחר. לראות את המדבקות, לראות מה הן עושות. ובחוץ, אוקיי, את מרגישה אנרגטית והכל, אבל פה את רואה בתוך הגוף מה קורה, וזה פשוט מטורף. אז אם גם אתם רוצים, וואלה, אני פה.